כיף שחזרתם היום בסרטון, הולך להיות משהו סופר מטורף שאני לא רגיל אליו בכלל ולא משתמש בו ולא עושה אותו אף פעם. היום בסרטון, בזכות זה שאני במסה ובזכות זה שעוד מעט המסה הזאת נגמרת ועכשיו אני כבר 91 קילו, אני רוצה באמת לבדוק כמה אני חזק. בחיתוב הרי ברור לנו שאני חלשלוש, עייף וקשה לי כל דבר ואני ממש רעב ואני חטובי, יפה, מעוצב, אבל לא מספיק חזק. וכמו שאומרים, במסה אתם חזקים. אז אני הולך היום לחדק הבית שלי בספייס ירקון ואני הולך לנסות את כל המכשירים, לבדוק אחת ולתמיד האם אני באמת חזק ולנסות למקסם את כל התרגילים ואת כל המכונות שיש בחדק, לשים שם את המשקל הכי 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 גבוה ולנסות חזרה אחת מכל מכשיר. חושבים שאני אצליח? חושבים שאני לא אצליח? תרשמו בתגובות לפני שאתם רואים את הסרטון. טוב, אני דואג עכשיו לאחת הארוחות החשובות ביום, הארוחה השלישית. זאת הארוחה בעצם של לפני אימון, אז אני נותן אותה בשייק. יש לנו סקופ אחד של חלבון, כמובן של אולין, שהם אחלה בחלה של חלבונים, כמובן שיש לי פה גם את מיי פרוטאין, תבחרו אתם, תגידו לי מה אתם יותר אוהבים. אני אישית אוהב ממש את האבקת חלבון של אולין שהיא קוקיז אנד קרים. אוח, לובלי! ממש ממש אוהב אותה. שם סקופ אחד תוך בלנדד, הנה הבלנדד. סקופ אחד עוד 100 גרם של קווקר, שעוד מעט נגמר דרך אגב, שימו לב, יש עוד, אל תדאג, טוב לי לשמוע את זה. ובננה אחת, כמובן עם הקליפה, סתם לא. אז יש לנו מים ויש לנו 102 גרם שיבולת שועל, זה קוראים לזה, נכון? אתה כל נכנס פה בכלל, אני לא יודע, זה תמיד אינבל מכינלי, אבל הפעם אני מכין. ואנחנו נשים פה את הבנייני, איך הכל נכנס? סקופ אחד של חלבונקי. יואו, איזה גבולי! מה שכחתי, שיש עוד מצרכים, דבש, ככה נראה באמת שייק של מסה, חברים. ועוד 15 גרם של הדבר היפה ביותר בעולם הזה, שמן קוקוס. אין דבר יותר חשוב במסה מאשר לאכול מאכלים שקל לאכול אותם. באמת צריך להכניס הרבה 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 קלוריות ביום. אז הנה 15 גרם 10, פה אנחנו לא נטעה. 15 גרם שמן קוקוס, נעשה כזה. מגיל, מגיל, אבל 12 ועוד 3 זה 15, כן? כן. אוי, זה דוחה. מבינים למה אימבל מכינה לי את האוכל ולא אני? אני מבין. כמובן, האזור הכי חשוב בבית זה אזור של כבוד למשקל. אם אתם לא שוקלים את האוכל שלכם, זה הזמן שתורידו סאב. סתם לא, תעשו סאב, בבקשה. יפה, עכשיו זה רגע יפה. זה רגע שמבדיל בין אנשים שאוהבים להשקיע באוכל שלהם לבין אנשים שלא אוהבים להשקיע באוכל שלהם ורק חשוב להם לאכול את האוכל שלהם. אז זה הארוחה שלי, ובדרך כלל אינבל שמה לי אותה בכוס יפה, ויש כאלה ששמים קש לפעמים. אני מבלנדד ושותה. קשה לבלוע. קשה לבלוע, אבל טעים. יש לנו פה בערך 800 קלוריות של שייק, שזה נפלא ומדהים וממש טעים וקל. זה, ואז אימון. תגידו לי שאתם לא רואים סרטוני מוטיבציה לפני אימון, בחיית. אנחנו הרי רוצים מוטיבציה, אנחנו רוצים שמשהו יגרום לנו לצאת מהבית. אז הנה, אנשים שצועקים עליי פה ואומרים לי, צא, לך להתאמן, ואני עייף. כרגע, אבל הכדור קפאין שלקחתי אמור להשפיע עליי, כי נגמר לי הפרי-וורקאוט, והמלצה שלי, לכדורי קפאין. קניתי את זה 100 שקל בסופר פארם. קצת יקר, אבל 200 מיליגרם קפאין בתוך כדור, זה בדיוק כמו לשתות כמה כוסות קפה. ואין לי זמן כרגע לשתות את הכוסות קפה האלה, אז פשוט כדור עם מים, וזה משפיע אחרי חצי שעה בערך. חכה שזה קבי, ואז אנחנו באמת נהיה מוכנים כמו שצריך למקסם את כל השירים בחדק. יש לנו לחיצות חזה למיניהם, משיכות לתרגילי גב ומכונות של רגליים. אם אני מצליח למקסם את כל התרגילים בלחיצות חזה, אתם חייבים לשים סאב לערוץ, לא משנה מה. אם אני מצליח למקסם את כל התרגילים של המשיכה, אתם חייבים לתת לייק לסרטון. ואם אני מצליח לעשות את כל התרגילים של כולם, אתם חייבים גם לשלוח לחבר, גם לעשות סאב, גם לעשות לייק לסרטון וגם לכתוב עשיתי הכל. מוכנים לזה? קדימה, אני יוצא לאימון. This is my outfit for today. Tights. Let's go. אימון רגליים, אבל לפניו אנחנו נעשה את הניסיון המדהים באמת למקסם את כל התרגילים. אני לא בטוח, לא ניסיתי אף פעם, אני תמיד דואג לא להרים משקלים כבדים, אבל עכשיו בגלל שאני חזק ואני במסה, למה לא? אנחנו בכניסה לחדק הבית, חדק הבית שלנו הוא ספייס ירקון. ספייס ירקון, אנחנו מתאמנים פה עכשיו קבוע. אם אתם רוצים תבואו, יש הנחה סופר מגניבה על מי שנרשם דרכי, וכל זה נמצא בסטורי שלי, תמיד בסטורי שלי יש הפתעות. טוב, כמו שרואים, כמו שכולכם רואים, יש פה מלא מכשירים חדשים, שדרגו פה את החדק בקטע מטורף. אנחנו נלך לאזור המכשירים, שימו לב, יש לנו כאן כל אזור הלחיצות, זה העניינים על הלחיצות, בוש לדעתי את האזור. זה קצת יותר קשה, משיכות למיניהם, רגלי גב. מה אתם אומרים, ממה להתחיל, ממה להתחיל, מה את אומרת? רגליים? טוב, טוב, לא עשיתי שום חימום, לא שום דבר, לא טוב לנו, אנחנו לא רוצים את זה. כשמגיעים לגיל 40, צריך לשים לב שמתחממים טוב טוב לפני שנכנסים לתרגילים. זה, אל תתחממו עדיין, כי אתם לא בני הבעיה, רגליים. טוב, אנחנו בתרגיל הראשון, נסוגר את המעיל כי עדיין קר לי. את יודעת מתחמם, אנחנו כנראה נכבוש את התרגיל הזה ממש בקלות. פלט אותה עד הסוף, 3-4, ו... וואו. וואו. מה? פייק ווייטס. לתרגיל הבא. כפיפת ברכיים במכונה בשכיבה, תרגיל שלא היה לנו בחדר כושר הקודם שלנו, ופה יש. איזה כיף.
מה שנקרא פול סטאק. מה? מה זה, אני הנרי? וואו, תרגיל הבא. טוב, תרגיל שלישי, תרגיל מקרבים. פול סטאק. מה? ברו, אני לא גמיש ככה. לא נכון. תרגיל הבא. תרגיל רביעי, סופר קל לדעתי. פול סטאק. מרחיקים. יש. מפתיע את עצמי שדווקא בתרגילי הרגליים אני חזק, לא? לדעתי זה יהיה חלק המאתגר, קפיצת רגליים במכונה. פול סטאק. זה מאתגר כי בחיים לא עשיתי גם את התרגיל הזה. ברו. לא פייר, לא פייר, בוא ניתן יותר נמוך. זה הכי מאתגר עד עכשיו, אבל עדיין... מכשיר לא רוצה לעזוב אותי. הכי מאתגר עד עכשיו, אנחנו נשארנו עם התרגיל הלפני האחרון, שזה טוחס. פול סטאק. מאתגר! זה היה הכי מאתגר. אתה היה קשה. תרגיל אחרון הרגליים ויש לנו וי ענק על תרגילי הרגליים ואני סופר מבסוט. בוא נראה אם נצליח. מה זה? קשה. זה נחשב? נחשב. זאת ליאל חברים, היא באדי בילדרית מקצוענית, היא הולכת להתחרות בתחרות הבאה. טוב, אתם תחליטו אם הצלחתי או לא הצלחתי את התרגיל הזה. לדעתי היה פה, דווקא היה פה חזרה, היה פה חזרה. תרשמו בתגובות מה אתם חושבים, אם הצלחתי או לא הצלחתי. לחיצות למיניהם, איזה כיף. לחיצות חזה, יש לנו את המכשיר הראשון הזה, שבחיים לא עשיתי אותו. אז אנחנו נמקסם. מה זה? תקוע. זה המקסימום. What the fuck? יש לך. וואי! התחלה גרועה. נקסט. מקסום תרגיל הבא, גם לחיצת חזה. אבל נראה די שונה, בוא נראה. יש! אדם מהתרגיל, רק כדי לנסות לעשות, נעשה את זה כמה שיותר מהר. זה לא נשוויץ שעושים את כל המכונה, כנראה אני לא אצליח. מה אתה מבלבל? רגע, אולי ככה? פאק. זה נחשב? לא נחשב. עוד פעם. איפה הנרי? איפה? זה נחשב, לא אכפת לי מכלום. עכשיו, צלמי אותו. אפשר לערוץ. איזה הוא רשום, let's go. כתף, oh my god. זהו חברים, החדר כושר הזה הוא קצת לא מלא בתרגילי חזה, אבל תרגילי חזה אפשר גם לעשות בדמבלים וכאלה ומשקולות חופשיות. זה נגיד בסרטון הבא, אם תרצו לראות איזשהו תרגיל שהוא לא מכונה, אולי אני אוכל למקסם אותו, לא יודע, את כל הפלטות בבנץ' אולי, יכול להיות מעניין. אבל אין ברירה, אתם חייבים לשים סאב לערוץ ברגע זה, כי הצלחתי את כל המכשירים, ולחזה בוא נעבור לגב. תרגיל שאני סופר אוהב דרך אגב, ואני עושה אותו פה, אז כנראה שאני כן אצליח למקסם אותו. שימו לב לחתירה ושימו לב לזווית של הגב שלי, מושלם, מדהים, נדיר. אפילו אני אוריד את הכובע בשביל התרגיל הזה. חיפשתי דרך להוריד את הכובע. 3, 2, 1... אם בלבדקיים זה שם, ראיתי, ראיתי שעשית מבט, ראיתי. נו באמת. תרגיל הבא! אוקיי, גם תרגיל שאני אוהב באימונים שלי. יש לנו פה משיכה, אבל אפשר לעשות את זה יד-יד, שזה נחמד. עכשיו כמובן המכשיר ממוקסם. שמח וחזק ושמן. תרגיל הבא. טוב, החדר כושר הזה ידוע בזה שיש לו הרבה מכשירי גב סופר מגניבים דרך אגב. אם תרצו לבוא לפה ולתת דגש על גב, זה חד משמעית המקום. יש לנו עוד מכשיר חתירה מהזווית הזאתי, ממוקסם. זה היה כבד. עכשיו, אינבל מאשרת, תרגיל הבא. טוב, בתרגיל האחרון של הגב אנחנו ניתן פה איזשהו טוויסט קטן כדי שאני אוכל להוכיח לכם שבאמת אנחנו עושים כל המכונה. אז אינבל וליאל ינסו לעשות את המכונה בעצמם, כל הפלטות. ביחד, זה יהיה מעניין. יש לנו מקסום, הלאה. הצלחה והצלחה, קדימה, כל... מה קורה פה? איזה ש... בנות, לא להתפצע בבקשה, וואו. אוקיי, חזק. יפה! אני בשוק. אני בשוק. אימא'לה, אבל תעזבו את זה לאט, שלא תעופו באוויר. אומייגאד, זה עוד לא ראיתי בחיים שלי. תעזבו את זה לאט, בבקשה. אימא'לה, אימא'לה. מדובר במפלצות. וואו, let's go. טוב, אני מחשיב את זה טירוף. אם אני מצליח את כל המכונות גב, שזה התרגיל האחרון, חייבים לתת לייק לסרטון, כמו שהבטחתם. יש. מה? אז כמו שהבטחתם, חברים, תם לו האימון, ואתם חייבים לתת סאב, לשתף, לשים לייק לסרטון, ולהגיב שעשיתם את כל הדברים האלה פה למטה. תודה רבה לכל מי שצפה בסרטון, אוהב את כולכם. אם אתם רוצים באמת לראות אותי ממקסם אולי את כל התרגילים האחרים שהם לא מכונות, או מכונות בחדר כושר אחר שאתם מכירים שהוא ממש ממש כבד ואין לי סיכוי, תרשמו לי גם בתגובות. אוהב אתכם, חברים, לא לשכוח שרק חלבון זה הדבר הכי חשוב בעולם. תודה רבה לבונזי, תודה רבה לכם. להתראות, נתראה בסרטון הבא.